שלום וברכה. שלום וברכה, שלום הרב אמנון. שלום הרב מדן. אנחנו בפרשת צו, פרשה שמדברת על תורת הקורבנות, תורת העולה, תורת המנחה, תורת החטאת. והנה בתחילת העיסוק בעולה יש איזשהו משהו מפתיע. כשאנחנו עוסקים בתורת המנחה, אז מדובר על איך מקריבים, מקרב אותה בני אהרון, וירים ממנו בקומצו, מסולת המנחה ומשמנה. תורת החטאת, זה במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת, וכן הלאה לגבי תורת האשם ותורת זבח השלמים. ודווקא כשאנחנו מגיעים לתחילת הפרשה, לתורת העולה, ואנחנו מצפים לשמוע מהי תורת העולה, ולבש הכהן מידו ועד ומכנסי ועד ילבש על בשרו, והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח, ושמו אצל המזבח, על מה זה תורת העולה, מה עושים עם הדשן, תרומת הדשן, האפר שנשאר מהשריפה, וזה קצת מפתיע שיש כאן עיסוק כל כך רחב בדשן, ויש לבוש מיוחד לקראתו, זו תורת העולה, תרומת הדשן? כן, שאלה נכונה. אגב, הזדמנות, עדיין תחילת ספר ויקרא, לברך את ידידינו המשותף, הרב פרופסור יואל גרוסמן, על סיפורו תורת הקורבנות, ספר חדש, שהוא ממש מורה נבוכים בפרשיות האלה. אכן. ומחלק מן הדברים אני אשתמש גם בדבריו, שמאוד החכמתי מהם בדבר הזה. וכמה מילים על תרומת הדשן, מעלה מילה אחת על המילה תרומה, שבאה מהמילה והעירים, כמו שמהמילה להפעיל, אצלנו הוציאו את המילה לתפעל, אנחנו מוצאים את זה גם בחז"ל, להרים זה הופך להיות תרומה, וכאן כאמור תרומת הדשן, וזוהי באמת עבודה שחביבותה, שהיא עבודה הראשונה במקדש, וכהן שהיה משקים היה זוכה בה, לדאבוננו, לחביבותה של העבודה הראשונה במקדש, יש גם חסרונות לחביבות הזאת. אנחנו יודעים את זה משני כהנים שהיו רצים על הכבש, וכמו שם דברים קשים שלא נזכיר אותם. העבודה הזאת נועדה כדי להפריד בין שני הימים. במקדש, כידוע, בניגוד למה שקורה אצלנו, זה לא לילה ואחריו יום, בשוכבך ובקומך, אלא הלילה נגרר אחרי היום. וכאן מסתיים הלילה, לפנות בוקר, אנחנו עושים את העבודה הזאת, לעתים אפילו היום מקדימים את זה לחדשות הלילה, ביום הכיפורים, לסוף השמורת ראשונה ברגלים. העבודה שמסיימת את היום, כלומר מפנה את שאריות הקורבנות היום הקודם, הם לא נפסלים בלינה כמובן שאלה למזבח, אבל מעין משהו שנפסל בלינה, אנחנו מתחילים את היום בקורבנות החדשים שמתאימים ליום החדש, ומפנים את קורבנות היום הקודם. זה נעשה על ידי הרמת הדשן, אשר תאכל האש את העולה למזבח, כל מה שהיה בקורבנות היום שעבר, ושנאכל בלילה, קורבנות שקרבו כמובן ביום הקודם, והכהן מפנה אותם אל מחוץ למזבח. כאן זה נעשה וזה מעניין בשני שלבים. בשלב הראשון כתוב והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה למזבח ושמו אצל המזבח, כלומר ליד המזבח, ובשלב שני והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור. מדוע בשני שלבים? על פי הפשט, בגלל המגדים. החלק הראשון, מדובד ומכנסיבד, ילבש על בשרו, אלה הם בגדי כהונה. הוא עולה בהם על המזבח, מוריד את הדשן אל למטה מן המזבח, אצל המזבח. הוא עושה כאן עבודת כהונה. בשלב השני, הוא פשט את בגדיו, לבש בגדים אחרים, על פי הפשט. והפשטנים כאן בגדי חול, בניגוד לרש"י. כן, בגדי חול, בגלל שכאן הוא יוצא אל מחוץ למחנה. בגדי הכהונה הם כמובן רק בעבודות המקדש. הוא יוצא אל מחוץ למחנה, מפנה את הדשן אל מחוץ למחנה, וכאן אנחנו יכולים להתחיל עכשיו להקריב את הקורבנות החדשים של היום. מה שלמדתי מחברינו,
פרופסור רוסמן, זה גם שיש כאן אפשרות אחרת, והאמת של דברים תלויים במחלוקת המוראים, במסכת יומא, רבי יוחנן בריש לקיש, שיש כאן ממש עבדה, והרים את הדשא. להרים, זה ביטוי של קדושה, יש בדשן הזה מפגש, שהוא מצביע עליו מפגש מאוד מעניין, בין אש התמיד, שאם את הקדוש ברוך הוא, מבטאת כמובן את עמוד האש ואת האש ששורה במשכן, עם הקורבן שהאדם מביא, המפגש בין האש שכל הזמן בוערת בין הקורבן, זה הדשן, מרים אותו, שם אותו אצל המזבח, לשון חביבות, לא מפריד אותו לחלוטין ומסלק אותו. קודם כל שם אותו אצל המזבח, רק אחר כך מוציא אותו החוצה. והמפגש הזה בין האדם עם הקורבן והקדוש ברוך הוא עם האש, כמו שאפילו הוא מגדיר שעת חסד יפה, בא כאן לידי ביטוי בתחילת עבודות היום. יפה. אני הייתי מוסיף עוד נקודה אחת ברשותך. הביטוי הזה לבש הכהן מידו ועד ומכנסי ועד ילבש על בשרו מאוד מזכיר לנו את עבודת יום הכיפורים, שגם שם נאמר בזאת יבוא אהרון אל הקודש, כתונת בד קודש ילבש ומכנסי ועד יהיו על בשרו. ונדמה לי שאנחנו לא מוצאים את זה בשום מקום אחר. אז התורה מדברת על כך שהכהן הגדול לובש כתונת בד ומכנסי בד בשתי העבודות, בעבודה של תרומת הדשן, שלמרות ההסברים שאמרת היא בכל זאת נראית העבודה הפחותה שבמקדש, ועבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים שהיא השיא, ללמדך שדין פרוטה כדין מאה, מצווה קלה כמצווה חמורה, שכל עבודות הכהן הגדול צריכות להיעשות באותה עוצמה, ויש לזכור תמיד את ההקבלה מתרומת הדשן ועד הכניסה לקודש הקודשים ביום הכיפורים, זה אותם בגדים. אותם בגדים, שבת שלום ומבורך. שבת שלום ומבורך.